חלומו של רבי מאיר שפירא הכהן מלובלין מתגשם לנגד עינינו. הדף היומי הופך להיות שדרת חיים של תלמוד תורה לרבים. אז היום בדור שלנו, ברוך השם, יש כל מיני פרויקטים שיודעים איך להנגיש את זה בצורה ששווה לכל נפש, שברורה לכולם. שמי אלעד קרן צבי, אני בעזרת השם זכיתי להיות ממובילי הפרויקט של המדף היומי, והפרויקט הזה, המטרה שלו היא בעצם להצליח לקחת את התורה ולהנגיש אותה ולחבר אותה אל החיים שלנו בשפה שלנו. הנה לפנינו ניסיון נוסף לחבר את התורה לחיים, את הדף למציאות, ונגיעות שילוו אותנו לאורך כל היום כולו. הפרויקט הזה שנקרא המדף היומי נוגע בנקודה המרכזית הזאת, להנגיש את התורה בצורה ברורה, בצורה נעימה, בצורה חיובית ומקרבת לכל יהודי באשר הוא, בכל רמה שהיא. הרעיון של המדף היומי הוא פשוט רעיון אדיר וכביר. הוא יכול ממש להשלים ולהפוך בעצם את החוויה של לימוד הדף היומי לחוויה מעצימה, מחברת. אנחנו רוצים להפוך את התורה לתורת חיים. הנה באו החבר'ה של מדף היומי ומנסים לסייע לכל אחד מאיתנו קצת תפוס משהו מהניחוח של הדף היומי. אני מדי יום מסכם את הדף היומי בשיעורים קצרים, פשוטים וברורים, ואנשים זוכרים את הלימוד, מבינים את הלימוד כי הם חיים את הלימוד. תענוג לראות, מצווה להפיץ תורה. הרב קוק כותב שהעת כובש את העולם. הוא כותב, מעולם הנכונות, התוכן הפנימי, להפיץ אותו, הוא זוכה לקדש שם שמיים ברבים. זה בעצם החזון הגדול של הפרויקט, וברוך השם הוא זכה כבר לתאוצה אדירה. יש לנו כבר כמעט 200 חברים בקהילה תוך זמן קצר, והיד נטויה. החזון הזה הוא בהישג ידינו אם רק נצטרף ונתמוך בפרויקט הזה. פרויקט המדף היומי, רעיון יפה, מבריק, קצר, עוזר לסחירה, עוזר ללימוד. קדימה חבר'ה להצטרף כמה שיותר. לכן אני ממש ממליץ בכל פה להתחבר למדף היומי בתור השלמה ללימוד הדף כולו. קורא לכל אחד מאיתנו שיכול גם להצטרף ללימוד וגם לסייע לחבר'ה האלה שרוצים להפיץ את המדף היומי בכל אתר ואתר לעוד ועוד אוזניים שחפצות להתחבר לתורה. הייתי מאוד ממליץ לכל מי שרוצה ללמוד תורה, להתחבר לתורה בצורה נעימה, בצורה נגישה, לבוא להתחבר לפרויקט הזה, לתמוך בו ולהיות שותף, פשוט ליהנות מהתכנים שהוא מציע. יישר כוח ליוזמים, לתנועה הגדולה הזאת שמבקשת לקשור את התורה לחיים, אותנו לריבונו של עולם ואת כולנו ללומדי תורה, ומבקשים לעסוק בה, להתחבב עליה, היא תתחבב עלינו ולמצוא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. אני מזמין אותך להיות שותף במפעל הגדול הזה ולעזור לנו ולהעלות את הרמה בסרטונים ובכל התוכן שאנחנו מייצרים, להקים אתר שיהווה בית לכל לומדי הגמרא בארץ. אני מזמין אותך להצטרף ולהיות שותף ולתמוך בכל העשייה הזאת כדי לקדש שם שמיים, להגדיל תורה ולאדירה ולזכות את הרבים. ברכת השם עליכם, חזקו ואמצו.